אני יוצא להפגנה למען ביטול חוק הלאום, למען השוויון, למען האחים לנשק והחללים שלנו שנפלו, למען ישראל דמוקרטית, ליברלית ושוויונית. אני רוצה לפנות לחבורת הגזענים ומהמשתמטים המרכיבים את הממשלה, לגזור לגזרים את הצעת את החוק האחרונה של השר וסרוף, הקורא לאפליה לרעה לכל מי שהוא אזרח לא יהודי. באנו להפגין נגד חוק הלאום, נגד חוק קמיניץ, נגד ההפיכה המשטרית. יהודות זה לא גזענות. ציונות זה להמשיך לטפח ולפתח את הארץ לטובת כל תושביה. כן, כל תושביה. חוק הלאום שעבר אינו מתאים למדינה דמוקרטית ולא לנורמות דמוקרטיות. ספרי האזרחות מקדמים לאומיות, עליונות יהודית, מדירים מיעוטים. צריך לנסח ספר שמחנך לערכים דמוקרטיים ליברליים ולא ספרות ברוח הרוטמנים. דמוקרטיה.